האם אתה יודע שהרבה מאוד פעמים אתה גרמת להביא על עצמך אסונות, צרות, קשיים, הפסדים וכדומה? הרב, מה אני גרמתי לעצמי? איזה בן אדם בריא רוצה לגרום לעצמו שיהיה לו צרות? אני גרמתי לעצמי, נו באמת? נו באמת, אני גרמתי לעצמי? אני גרמתי לעצמי שיהיה לי צרות, עידו? אני רוצה להקריא לך פסוק בספר איוב, פרק ג', פסוק כ"ד, פסוק מדהים, ונסביר אותו לאט לאט, ונראה כמה זה אמיתי ונכון, שהאדם הראשוני והעיקרי שגורם לעצמו מלא בעיות בחיים, זה הוא עצמו. בוא נראה. כותב בספר איוב ככה, וזה לשון הפסוק. כי פחד פחדתי, ויעתייני, ואשר יגורתי, יבוא לי. מה הכוונה? מה הכוונה? מה פירוש המילים, ואשר יגורתי, יבוא לי? מה הכוונה? אדם שמאמין שיש סיבות לכל מה שקורה לו, כגון, אדם אומר, אתה יודע למה קרה לי ככה וככה? בגלל האדם הזה, בגלל האישה הזו, בגלל בן אדם פלוני אלמוני. או אני אקח בקרה הרבה יותר קיצוני, אני אומר את זה בכאב גדול, כי אני נפגשתי עם הרבה מאוד אנשים כאלה. וגם כולכם נפגשתם. פתאום הגיע מקרה לאיזו משפחה שגילו מחלה, השם ישמור ויציל, לאחת מבנות המשפחה. או אחד מבני המשפחה, לצערנו, דאבוננו, תאונת דרכים קשה מאוד. ילד קטן, בגיל 10, נפגע קשה באופנוע שנסע בכביש. עכשיו, מאותו מקרה, גם המקרה הגיע אליהם למשפחה. זה לא מקרה ששומעים רק בתקשורת ושלום על ישראל. זה הגיע אליהם לבית, כמו שאומרים. אורעד, בגלל אותו מקרה, כל המשפחה התחילו להיכנס לחרדות ולפחדים. ממה? מתאונת דרכים ומאותה מחלה. השם ישמור ויציל. התחילו לפחד ולפחד ולפחד ולחשוש, לחשוש. מה יהיה ואיך יהיה ושלא יהיה לי ושלא יקרה. ואוי ואבוי, מה יקרה ומה יהיה? האם אתה יודע, ידידי וראי, שדווקא הפחד מאותה סיבה שממנה אתה חושש, מאותו דבר שממנו אתה פוחד, דווקא הפחד והמורה הזה, זה מה שיכול לגרום לך ולהביא עליך, השם ישמור ויציל, בדיוק את אותם בעיות ואותם קשיים ואותם צרות שמהם אתה פוחד. שים לב, לב למשפט הזה, את אשר יגורתי, יבוא לי איתו, זה משהו מפחיד מאוד. הגיע לבן אדם אחד. אבל אני מאוד פוחד, מאוד, מה קרה לך? הגיע לי אתמול לכולל, אתמול. אברך, מה היה לידי? אני לא יודע מה קורה לי בחודשים האחרונים. אני רואה אותו מאורער. מאורער. אבל אני מאוד פוחד ממקרה כזה וכזה, של חולי מסוים. אני לא יוצא מזה. אמרתי לו, לך דחוף, דחוף לטיפול רגשי. דחוף, דחוף. אני אומר, למה אתה כל כך נבעל? אמרתי לו ש90%, אפילו 99% מהמקרים הקשים שקורים לבן אדם בחיים שלו, זה דווקא בגלל שהוא פחד מאותם דברים, והפחד ייצר אצלו מציאות, והביאה עליו בדיוק את הדברים שמהם הוא פחד. עידו, לא אני אומר את זה. ספר איוב מפורש. את אשר יגורתי יבוא לי. אתה פוחד מדבר מסוים? פוחד, חושש? הוא יבוא אליך. השם ישמור ויציל. תראה מה כותב המגיד מדובנה. בספר המידות שער הביטחון פרק A. פחד, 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 פחד. הוא כותב, אם אדם מתיירא מדבר מסוים, כגון מתיירא ממלחמה, הגיוני, לא? מי לא פחד ממלחמה? הגיוני או לא הגיוני? הגיוני, זה קורה לכולם. פחד. הוא אומר, הפחד שהוא פוחד, זה הסיבה, זה סיבה חזקה להביא עליו בדיוק את אשר הוא היה ירא ממנו. זה מפחיד. מפחיד. פתאום גילו לאשתו השם ישמור ויציל איזה משהו. פתאום גילו לאחד הילדים איזה משהו, השם ישמור ויציל. אלף ואחד סיפורים. עכשיו, הידיעה שקראת המקרה שגילו,
מה זה גורם לו? זה משתק לו את החיים מכאן והלאה. הוא פוחד שלא יגלו עוד, שלא יהיו עוד, שלא יקרו עוד כאלה מקרים. הוא חושש, הוא פוחד, חושש מאוד עכשיו. הגיוני לגיטימי הדבר הזה. אבל אחרי שזה קורה לך, אתה צריך לעצור ולהפסיק עם אותן מחשבות. להפסיק את הגמרי. כי דווקא אותן מחשבות הן מייצרות מציאות שתהיה, שתקרה בסוף. תזכור את המשפט, את אשר יגורתי יבוא לי. אתה פוחד בדיוק מאותה מחלה, מכבישים שלא יתאונות דרכים, ממלחמות, מאויבים, אלה שרצו להפיל לך את העסק ואת העבודה. זאת אומרת, זה מה שיקרה. אגב, רואים את זה גם במציאות. זה לא יאומן. הייתי נוכח באיזה מקרה של איזה יהודי שהיה לו איזה מוסד. תמיד הוא חשש בשלושה, ארבעה אנשים שיפילו אותו. תמיד הוא היה אומר לי, אותם אנשים הרב, הם הכי מסוכנים, הם נראה לי ש... דמיונות ככה, דמיונות! הם נראים לי אנשים שיעשו לי בעיות, יעשו לי צורות. לא תאמינו, אחרי כמה חודשים, דווקא אותם אנשים שמהם הוא חשש ללא כל סיבה. לא הייתה לו סיבה מוצדקת לחשוש מהם. דווקא אותם אנשים מה עשו לו? הם אלה שמה? הפילו אותו. עשו לו צרות קשות מנסו. ידידי בריא, זה לא מתמטיקה. פסוק מפורש. את אשר יגורתי יבוא לי. אתה פוחד ממציאות מסוימת, היא תבוא לך בסוף. טוב, הרב, מה הפתרון? הרב, מה אני אעשה בכל זאת? מה הפתרון? מה אני אעשה? אבל לגיטימי שאני פוחד, מה אתה רוצה? לגיטימי. אני לא אפחד? אני לא אחשוש? לגיטימי. ידידי בריא, זה רק מראה דבר אחד. שאתה חלש במה? בביטחון, באשם. אומר המגיד בדובנה, על הפסוק הזה באיוב, תשמע את המשפט שלו. שורש ומבוא הישועה. להינצל מכל אותם דברים שמהם אתה פוחד, זה הביטחון השלם. ושורש הנפילה זה הפחד. ומעולם לא תבוא ישועה הלב שמפחד, ולעולם לא תבוא מפלה הלב שהוא שלב. מילים מפורשות, מה? מילים ברורות. יש לך לב שלב, לא בגלל שאתה בן אדם עם תכונה של אדישות ורוגע ושלווה, לא. למה אתה שלב? כי אתה יודע שאתה נתון בידי שמיים, נקודה, לא יעזור כלום, כמה תדאג, איך תדאג. ומתי תדאג? אתה יודע, אתה מרגיש, אתה בטוח. ביטחון מלשון ביטוח. אדם שיש לו ביטוח על העסק שלו, הרבה יותר רגוע, נכון? קרה לו איזה מקרה, תמיד הוא ישן בלילה מצוין. למה? אתה יודע, הכל אני אקבל עד השקל האחרון. תאונה, יש לו ביטוח אבל מתחילה ועד סוף. קרה לו מקרה, הוא דואג? כמעט ולא מה, אתה בא לי, יש רבותו חדש, מה שווה לי. אבל זה בדיוק הביטחון. אתה חי ואתה הולך, כי אתה יודע שיש לך ביטוח שלם להכל. אתה נמצא בידיים הכי טובות שיש בעולם. הכי טובות. על זה כותב הנביא ישעיה, באשקט ובבטחה תהיה גבורתם. כמה הנביא? יש עוד פסוק, כי אין זה, בנביא ישעיה שכותב... בשובה ונחת תבשעון, בהשקט ובבטחה. אתה רוצה ישועה? מור, אני עכשיו לא מוכר איזה תרופה, או איזה סגולה, או איזה קמיה, ממש לא. אלו פסקים מפורשים. בשובה ונחת תבשעון. הפחד גורם הרבה פעמים, שדווקא אותו דבר שממנו אתה פוחד, הוא יבוא עליך ויזיק. אתה רוצה לנצל שלא יהיה את המציאות הזו של הפחד ושל הסכנה? ידידי וראי, תהיה בשלווה ובביטחון. הביטחון נוסך באדם כוח, שלווה ורגיעה, אז הוא חוסך מעצמו את כל הדברים הקשים שאמורים לבוא עליו. הכל. בהשקט ובביטחה, תהיה גבורתם. זה הגבורה. זה ההצלה. מסיים המגיד מדובנה, וכותב ככה. תראה עידו. ככל שמתחזק האדם בביטחון, מוסיף עליו השגחה
ושפע האלוקות. אבל כאשר ירפה עצמו ויסיר את ביטחונו מהשם, אז מידה כנגד מידה מסיר הקדוש ברוך הוא את ההשגחה מעליו. מפחיד או לא מפחיד? אה? מה זה? מפחיד? ממסיר הקדוש ברוך הוא השגחה מעליו, ומקרה הסיבות פוגעים בו. אה, אבל למה דווקא אני שאני יוצא לבחוץ, דווקא אני תמיד נופל? למה? אתה מכיר את השאלות האלה? דווקא לי זה קורה תמיד. תמיד. תמיד אני מגיע לבנק, בדיוק סוגרים את השער. אני אף קבוע זה קורה לי, קבוע. מגיע לתחנה, מקדים דקה לפני, בדיוק מי עבר? אוטובוס. מטרף תמיד לי זה קורה. ודווקא מתי שאני ממהר זה קורה לי תמיד. אתה מכיר את הדברים, את המשפטים האלה? מכיר או לא מכיר? חוק מרפי. אה? חוק מרפי. כן. איי, איי, איי. אומר המגיד מדובנה, איסרת את ביטחונך בהשם, מסיר ברור עולם את ביטחונו מעליך, ואז מקרה הסיבות פוגעים בך. מה זה מקרה הסיבות? פתאום הסיבה שהבנק נסגר, והפקידה בדיוק לא הייתה באותו יום שאני חייב אותו דחוף, בדיוק הטלפון שצלצל, לא ענו לי מה שאני... הכל בדיוק ככה. איי, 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 מקרה הסיבות פוגעים בו. ידידי וראי היקר, הכל כתוב. אתה פוחד. סוף זה יקרה, תיזהר, זה מסוכן. הפחד בייצר מציאות שהיא תקרה. מבהיל! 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 אוי ואבוי! אל תפחד! העם אחד לא יפחד, בוא תראה מה קורה לכל המשפחות היום. איך אני לא יפחד? השכן שלי מעליי, השכן מתחתיי, החבר לעבודה, איך אני לא יפחד? איך? איך אני לא יפחד? אתה מכיר בר את האנשים האלה שאומרים, רב, איך אני לא יפחד? למה קרה לאח שלי? לבן שלי? להורים שלי? איך אני לא יפחד שזה לא יקרה לי? הרי אם זה קרה לכל אלה של הידי, גם לי זה אמור לקרוא, אני פוחד. דווקא הפחד יביא לך בדיוק לדבר הזה. כלל, כלל, את אשר יגורתי, יבוא לי, אוי ואבוי, אל תפחד. אבל מה אני אעשה? תבטח באחד ואל תפחד. אתה פוחד לגיטימי הגיוני? קיבלתי. אבל תסיר את, תסיר את החשש. איך? הביטחון מבורר לו. עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. מי זה בורא עולם? הכרתי כמה, וחלקם גם בשכונה כאן, שהם סבלו באמת, עברו עליהם חיים מאוד קשים. אישה שלהם נפטרה מחולאים, והבן גם בדיוק מאותו חולי, זה ממש. וכל, כמו כן, מלאך המוות, השם משמור, עבר לידם, אבל בהם הוא לא נגע. הם התחילו לחשוש. אמרתי להם, אתה צריך בדיוק, בגלל מה שקרה לכם במשפחה, בכל הסיבות שבעולם גורמות לכם כל מיני כאלה מצוקות ופחדים, אתה אמור דווקא להתחזק בביטחון ובאמונה ולא לחשוש. למרות כל הסיבות המוזרות שקרה בדיוק לאלה שלידך. ברוך השם, עד היום חיים וקיימים כבר שנים רבות. נושמים, מדברים, מתפקדים מצוין. מצוין. ולמה? כי הפחד מייצר מציאות מסוכנת, אבל הביטחון הוא מייצר מה? ביטוח מושלם ואמיתי בכל הפגעים. הכל. בשובה ונחת תיוושעון. בר מי כותב את הפסוק הזה? הנביא ישעיה. אתה רוצה ישועה? ישועה אמיתית, בהכל, בהכל, בהכל. בשובה ונחת. מה זה בשובה ונחת? תהיה במנוחה. מנוחה תקבל ישוע. אבל למה תהיה במנוחה? כי אתה בוטח במי? שיעשה לי רק טוב. כאן תהיה הישועה שלך. ידידיי היקרים, לכולנו יש פחדים בחיים. כולנו עוברים ימים של פחד, כולנו. כולנו, כל אחד. אדם השקיע את כל כספו. 20 שנה הוא רק חוסך כסף. 20 שנה שקל לשקל, עד שהוא הקים עסק. 20 שנה הוא חוסך. הוא פוחד לאבד את העסק שלו, זה הגיוני, לגיטימי, הוא פוחד. הוא פוחד! פוחד!
כמה עסקים נופלים, הוא לא ישן בלילה. אדם בא, קיבל צו מבית משפט, צו מעצר. חקירה. ידעו מה עובר לו באותו רגע? מחשבות בלי סוף בראש. מה חושדים בי? לך דע מה יקרה לי? מה יעשו לי? איזה תיק ילבישו עליי? ידידי, זה לגיטימי הגיוני, אבל אל תחיה את הפחד יותר מדי. כאן זה המוקש של הבן אדם. כי אתה פוחד באותו שופט או שוטר או חוקר, אתה מייצר מציאות, והוא יצליח בסוף. אתה בידיך, במו עצמך גורם, שהוא יצליח אותו אחד. למה אתה עושה את זה? מחזק בביטחון. ועדת אותי בביטחון, יראה בעזרת השם ישועות. חן יהי רצון ונאמר.